אז מה קורה חברים כאן בעוד סרטון חדש? יש לנו סרטון ממש מטורף. קדימה, בואו נפתח. לא, יש לנו 4 חבילות ויש לנו חבילה 84 כפול 3 שיהיה ממש מטורף. זה החבילה הראשונה, אבל הייתה תקלה, חבילה לא טובה. החברים יקרים שלנו חבילה 84 כפול 6 שחקנים ו81 כפול 2 חומרים, ממש חבילות מטורפות. הנה חברים יקרים, זה החבילות הלא מעניינות, אנגליה, מבוא יוצא לי מאנגליה. חברים יקרים, אתם רואים, על זה אני מדבר. אז עכשיו אנחנו מגיעים לחבילות הטובות, ואחרי זה אני אולי אמצא עוד חבילה ואתן לכם. בינתיים חברים יקרים, תנו לי סאב, תירשמו לערוץ ולייק. באמת, אני באמת משקיע לעלות לכם כל יום סרטון כדי שלא תסתובבו בבית, גם שיש את בוטיניה וכל אלה, אבל מה זה משנה. חברים יקרים, יאללה, פתחתי. בינתיים תכתבו מה חושבים בתגובות. אינפרום. דאבל ווקאוט. זה כנראה יוצא כבר. עכשיו אני חוזרת את החבילה 83 כפול 10 שחקנים, שזה מצוין. חבילה לא יודע, ביג דאב של חבילה. עכשיו אבל יש לנו את החבילה הבאמת מעניינת. קדימה, פתחתי. בינתיים תרשמו לערוץ אולי זה יביא לנו מזל. בבקשה פרומו. מה, אין פרומו? איטליה, ברלה, דאבל. חברים יקרים, שתי זה, וואו. אז אם היה לי שחקנים, אני אהבתי את כולם אני אנסה אולי לעשות את ה-83 כפול 10 שחקנים ואחזור לכם. חברים יקרים, אני אעשה עכשיו את החבילה 83 כפול 10 וחוזר. טוב חברים יקרים, עשיתי את החבילה 83 כפול 10 ואחרי זה יש לנו עוד פעם, פשוט אני צריך פודרים. אז יאללה, בבקשה שחקן להרכב, הלוואי, פודרים יהיה לי, אבל בעזרת השם. יאללה, אנחנו יכולים לשים עכשיו מהיר, סאב ולייק, ואז אולי יצא לנו משהו טוב, בטוח, אני מאמין. אז קדימה, יש לכם באמת 5 שניות להירשם לערוץ, כי באמת חייב משהו ביג דאב רציני. אז יאללה חברים יקרים, 1, 2, 3, 4, 5, יאללה. אני מקווה שנרשמתם, יאללה. לא יודע, אימא'לה. לא. כי חברים יקרים חשבתי זה ביג דאב, יצא גם אין פודרים. מה אני אעשה? טוב חברים יקרים, אני אנסה להשלים לכם עוד חבילה 83 כפול 10. טוב חברים יקרים, אז יאללה, אני חוזר אליי. טוב חברים יקרים, אני משלים את ה-SBC 83 כפול 10 עוד פעם וחוזר אליי. טוב חברים יקרים, עכשיו שמתי את ה-SBC. קדימה. הייתי חברים יקרים, עכשיו אפשר לפתוח את זה. תכתבו לי, אני מקווה שהפעם זה יהיה הרבה יותר טוב ממה שהיה בחבילה קודמת. אם זה לא יהיה ביג דאב, כנראה לא נשמתי לערוץ, אתם חייבים להירשם, באמת. אז תרשמו לערוץ. יאללה. בבקשה פרומו, ברזיל. לא. קזמירו בדאבל ווקאוט. דאבל ווקאוט. אם הם פודרים, באמת פודרים אחלה. וואו. אימא לי זה חבילה. טוב חברים יקרים, נראה לי זה הסרטון של היום. אשמח אם תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון ויאללה ביי.